פתח תקווה, שם נפגשו שתי קבוצות הממוקמות בצמרת, הפועל פתח תקווה נגד מכבי נתניה. ועם צוות השידור בפתח תקווה, משה גרטל. רוני לוי. הכנסת כדור מצוינת למנחם. ניסיון של נתניה, והנה 1-0. רוני לוי. קיבל כדור במרכז הרחבה. בשקט בשקט היה לו זמן לכוון. 1-0 למכבי נתניה מול הפועל פתח תקווה. פריצה של שמעון מנחם מימין, כדור חלש יחסית למרכז הרחבה, עבר את כל שחקני ההגנה של פתח תקווה, ורוני לוי מספר 11 פשוט כיוון את הכדור לפינה הימנית. 1-0 לנתניה. איליה. הנה הוא אלי מחפות, משמאל. יש לו זמן לכוון. מצא שחקן חופשי את איליה. סבו במרכז. דייביס ניסה לקחת ממנו את הכדור. לוי. לעבר הרחבה. נגיחה אחת והזדמנות, ואחת אחת. פריצה נהדרת של ניר לוין בתוך הרחבה מהרמת כדור. אבל כאן פסילה של השופטים וכרטיס צהוב לניר לוין. ובכן, אין כאן שער, ההתלהבות הייתה מוקדמת מדי. ניר לוין נכנס לתוך הרחבה, פגע תוך כדי כניסה ביעקב בלדב, דחק את הכדור פנימה, השווה את התוצאה, אבל הכוון עם פרוסט החליטו, יש כאן נבדל, אין שער, בנוסף על כך עבירה. רוני לוי חיפש את הכדור, מצא את גבאי. קורן, גבאי. משחק הרבה יותר מהיר, בעל משמעות. הנה פריצה יפה של ניר לוין. אחד על שניים על שלושה והכשלה. כן, השופט פוסק הכשלה בתוך הרחבה. ספק הכשלה, ספק צלילה של ניר לוין. אבל פרוסט קובע בעיטת עונשין מ-11 מטרים. ניר לוין חטף את הכדור מול שני שחקני הגנה של נתניה. התקדם לעבר הרחבה, ורק הכשלה עצרה אותו, הכשלה של חיים בר, ולשופט פרוסט לא נותר אלא לשרוק לביתת עונשין מ-11 מטרים. ניר לוין נבעט מול בלדב, 1-0 לנתניה. בלדב עוצר, יופי של יציאה לבלדב, עיתוי מצוין, והנה כעת התפתחות חמה קצת, אבל פרוסט נמצא במקום כדי להרגיע את השחקנים. הכדור בידיו של בלדב. לוין אולי לא היה מרוכז, בלדב היה עירני, מדויק, זינק טוב מאוד לפינה הימנית שלו. עצירת כדור, השתלטות נוספת על הכדור, עדיין 1-0 לנתניה. בא אליו חלפון, אבל הכדור הזה אצל רפי כהן. ביתה לא טובה של גואטה. מחפות לעבר הרחבה, ועכשיו זה בפנים! עכשיו זה חוקי, עכשיו זה יפה. דני נירון, בהתרוממות יפה מול ידיו של בלדב, דוחק את הכדור בנגיחה פנימה. שוויון אחת, פתח תקווה מול נתניה. הרמת כדור יפה של אלי מחפות, מספר 10. ברחבה היה דני נירון, התרומם יפה. יעקב בלדב יוצא, מנסה לעצור את הכדור, אבל נגיחה קלה של דני נירון מעל ידיו של בלדב. הכדור הזה ברשת, ויש לנו שוויון בתוצאה. תוצאת התיקו בפתח תקווה הותירה את